שלום לכם ומועדים לשמחה. את הרב מאיר שפירא זכר צדיק לברכה, אביו של הגאון רבי משה שפירא עליו השלום, הכרתי עוד כשהייתי ילד קטן. הוא היה מגיע אלינו הביתה כל יום שני בערב כדי למסור שיעור. את החיוך הענק שהיה מרוח על הפנים שלו כשהוא היה מסתכל עלינו, הילדים, ואת האהבה הגדולה שבערה בעיניים שלו, אנחנו לא יכולים לשכוח עד היום. כשגדלתי, שמעתי סיפור שהוכיח לי שההבחנה שלי הייתה נכונה. הרב מאיר שפירא זכר צדיק לברכה, מעבר להיותו תלמיד חכם עצום ובעל השקפה ומחשבה, היה מלמד לפרנסתו בבית ספר דתי בתל אביב. יום אחד הבחין הרב שאחד התלמידים שלו מגדל זיפים ואז מגלח ואז שוב מגדל. הוא ניגש אליו ואמר לו, בני, אתה מגדל זקן או לא מגדל? והתלמיד סיפר, אני רגיל כבוד הרב להתגלח באבקת משעי. אלא שלאבקה הזאת יש ריח מאוד רע, ואמא אמרה לי יום אחד שהיא לא מסוגלת יותר להריח את הריח הזה, ושאפסיק להתגלח עם האבקה הזאת. ואז כבוד הרב, לא נשארה לי ברירה אלא להתגלח עם סכין. אז כשיש לי נקיפות מצפון, אני מגדל זיפים, וכשהן נעלמות, אני מתגלח. לא עברו יומיים, והרב שפירא זכר צדיק לברכה ניגש אל הילד הזה עם צ'ק של המשכורת על סך 250 לירות שהוא קיבל מבית הספר שבו הוא לימד, ונתן לו את הצ'ק ואמר לו, בני, לך תקנה עם הכסף הזה מכונת גילוח. ואתם צריכים לדעת שבאותם ימים מכונת גילוח הייתה נחלתם של עשירים בלבד. התלמיד העמום מסתכל על הרב ואמר לו, כבוד הרב, זה לא הצ'ק של המשכורת שלך? כן, אמר לו הרב, זו המשכורת שלי, אז למה אתה נותן לי את הכסף שלך? והרב אמר לו, בגלל האהבה בני, אני כל כך אוהב אותך, אני לא יכול לישון בלילה כשאני יודע שיש לי תלמיד שמתגלח עם תער רק בגלל שאין לו כסף לקנות מכונה. קח בני את הכסף הזה ותקנה איתו מכונת גילוח. עברו חברים מאז הרבה שנים. הילד הזה גדל והיה לאיש רב מעללים שידיו רב לו בהרבה תחומים, וגם אני נפגשתי איתו ועסקתי איתו בכמה דברים. כשהרב שפירא נפטר, הגיע היהודי היקר הזה לנחם את בני משפחתו של הרב. וככה הוא סיפר להם. במהלך החיים שלי התמודדתי עם הרבה אתגרים רוחניים. היו לי הרבה עליות וירידות. מה שהחזיק אותי מעל המים תמיד היה הזיכרון של האהבה של אבא שלכם אליי. אמרתי לעצמי, איך אני יכול לעבור עבירה אם אדם היה מוכן להפסיד את כל המשכורת שלו רק בגלל שאני, ילד שהוא לא מכיר, לא אתגלח עם סכין? זה מה שהחזיק אותי. אז זה שהרב שפירא היה אמן בנפש האדם, זה ברור לי. השאלה היא מאיפה הוא למד את השיטה הזאת. מאיפה הוא למד שבעזרת אהבה אפשר להפוך אנשים. מאיפה? מהפרשה שנקרא בשביעי של פסח. בשביעי של פסח אנחנו קוראים את הפסוק, ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז זה שהם האמינו בהשם אחרי שהם יראו אותו, זה מובן חברים. אבל מאיפה הגיעה האמונה במשה עבדו? ועל כך עונה בעל הכתב והקבלה, והוא אומר, האמנה הסמוכה לבית הוא הביטחון במי שמאמינים בו. כלומר, כשאנחנו מאמינים בזה אומר שאנחנו סמוכים ובטוחים שזה שאנחנו בוטחים בו ידאג לנו. השאלה היא מאיפה בני ישראל הגיעו למסקנה הזאת שמשה רבינו דואג להם מעבר לגדר הרגיל. זה בגלל הפסוקים שכתובים קודם. כשפרעה יקרי ובני ישראל רואים את המצרים רודפים אחריהם, הם פוחדים מאוד, ואז חלק קטן מבני ישראל פונה אל משה ואומר לו, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? ואז בעקבות הטענות הקשות האלה, משה רבינו פונה אל הקדוש ברוך הוא וצועק, והשם עונה לו, מה לך כי תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו. שאלתם את עצמכם חברים, למה משה התפלל?
הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אז ממה משה פוחד שהוא מתפלל? והתשובה, משה לא פחד. משה התפלל על אותם אנשים שלעגו לו ומרדו בו וביקשו לחזור למצרים, כדי שגם הם יזכו לעבור את הים, למרות חוסר הביטחון שלהם בנס שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשות. וכשבני ישראל ראו שמשה לא מוכן להשאיר מאחור אף אחד, בעיקר את אלה שמרדו בו, הם הבינו שמשה רבינו הוא לא רק מנהיג, הם הבינו שמשה רבינו אוהב אותם, ולכן לא רק ויאמינו בהשם, אלא גם במשה עבדו. יכול להיות שמכאן הרב שפירא זכר צדיק לברכה למד שעם אהבה אפשר להעביר את הים גם את אלו שיש להם שאלות על הקדוש ברוך הוא. חג שמח.